טיפלנו באור הפנים ובראייה, והזרוע עוד נטויה. נשים רבות לא מרוצות מהשיער שלהם, ועל זה אפשר לומר, מה שלא נתן הטבע יכול לתת הספר. מעצב השיער רוני חתוקה, מומחה לתוספות שיער גרייט לנגס, יראה לנו איך תוספות שיער יכולות להפחית מאיתנו כמה שנים. שלום רוני. שלום רוני. ברוך הבא. אז מה, אנחנו מכירים מונחים כמו אנטי-אייג'ינג, בעיקר בקוסמטיקה, איך זה בא לידי ביטוי בשיער? אנטי-אייג'ינג זה חומר, לצורך העניין, כשנשים משתמשות בפנים כדי להצעיר את אורן, ומבקשות להיראות יותר טוב, יותר איכותי במהלך השנים, ולא רואות מי יודע מה תחושה, הבדל במראה הפנים, והן רוצות משהו שהוא כאן ועכשיו. אז לצורך העניין הן משתמשות בבוטוקס, אותו דבר גם זה בשיער. איזה בוטוקס של שיער? בוטוקס של שיער, בוודאי. אחלה סטארט-אפ. אז מה, איך זה מתבצע? למי זה טוב? אוקיי, תוספות השיער לצורך העניין הן מגנות על השיער הטבעי שלנו, ואנחנו מבקשים לשמור על השיער הטבעי ולהעריך אותו כדי שהוא לא ינזק ולא ייפגע. אז ככה שאת יכולה להמשיך להתנהג עם השיער כרגיל. אבל אנחנו עם הדוגמנית אורית, נכון? אנחנו מאוד, אני רוצה לראות, אנחנו רואים עכשיו איך היא נראתה קודם. הנה רואים בטלוויזיה, זה לא היא, אבל זה מישהי אחרת. רואים את אורית לפני. זאת היא, עם משקפיים, נכון. את צודקת. נכון, זאת היא. איזה הבדל היסטרי. מה עשית לה? אנחנו חיברנו תוספות שיער טבעיים לשיער הטבעי שלה, כדי שישתלב בטקסטורה הטבעית של השיער שלה, ושזה ייראה מאוד איכותי ללא כל תחושה. את יכולה גם לגוע ולהבין ולראות... את מרשה לי לגעת בך? ולראות שאין שום תחושה, אף אחד לא ידע לעולם שיש לה משהו בשיער, כי זה גם חשוב שגם זה יתרון לביטחון האישי שלה, וייתן גם נפח, במיוחד לנשים שסובלות משיער דליל. אורית היא הדוגמה החיה לנשים שמכורות לפנים, מחליקים, צבעים, כל דבר שגורם נזק לשיער, זה היא. עכשיו, האקסטנט של זה, להערכות שיער, זה קבוע, זמני. תוספות קבועות, את יכולה להשתמש בהם ולעשות בהם כרצונך. אפשר לחפוף איתם, לרוץ איתם, לקפוץ איתם, הכל? מה שאת רוצה, אין הגבלה. וכמה זמן זה צוחקת? כמה זמן זה מחזיק? זה מחזיק בסביבות 4-5 חודשים, 6 חודשים אפילו. עד שהשיער גדל בעצם. כן, זה גודל יחד עם השיער, ואז הגיע הזמן לפרק ולהרכיב, ממש כמו בגד. שאת יכולה להרכיב, לפרק, להחזיר, להוסיף, גוונים, אין שום הגבלה. מה קורה בימים הראשונים שעושים את התוספות? אז קשה ככה לשים את הראש על הכרית, נכון? מרגישים תחושה? אני אגיד לך מראש, ההרגשה כל כך טובה מעצם זה שזה קיים, שאת לא מרגישה את הקושי של הכרית, את פשוט לא מרגישה, את כל כך... יש לך הרגשה כל כך טובה מעצם זה שאת פתאום מרגישה שיער על עצמך. מרגישה יפה, מלאה שיער. נשית. זה מה שחשוב. אז יש כל מיני סוגים, זה שיער טבעי, זה שיער מלאכותי. בשיער אמיתי לגמרי, אפשר להתייחס אליו כאל שיער רגיל, אפשר לסרק, אפשר לחפוף. תראה לי דוגמאות של תוספות, אם אתה יכול להראות לי. מה הבאת? זה למשל... זה נראה זנב סוס. זה נראה זנב סוס, אלה תוספות שמורכבות לאורית, בהתאם ועיצוב נכון לשיער שלה בטקסטורה, השיער נראה... מתאים לי לקוקו. תראה, אפשר לעשות ערכה של... דרך אגב, זה הטרנד החדש היום, זה נקרא flow hair. שיער צף. flow hair. אוי, בא לי flow hair. נו? קסים. ואלה כל התוספות בגוונים מסוימים, זה מגיע בשלל גוונים, יש לחברה הזאת 86 גוונים, שהשולטים בהם זה החומים, הג'ינג'ים, בלונדיני. הבלונדיני תמיד מנצח, אני רואה. ומה זה בעצם? זה למשל הקטלוג, לצורך העניין זה הקטלוג שיער, כשנשים באות ומבקשות להגיע ל... איזה צבע בא לך, אורית? בדיוק. זה הקטלוג שיער. יש לה את מה שהיא... אפשר לשלב עם הקטלוג הזה מה שרוצים, כמה שרוצים, אין פה מגבלה, אורחים שונים, מה שאת רוצה. מה, יש לזה איזה מינוס מסוים? חסרונות או רק יתרונות? הנה, את רואה, השיער שלה היה מאוד... זה כואב כשמחברים את זה? היא נוחות קלה. זה שווה את הכאב, את אומרת. חבל על הזמן. כמה זמן לוקח לעשות שיער, נגיד, להוריד? להוריד חצי שעה, רבע שעה, תלוי בכמות של השיער מה הכמות של התוספות שממוצעת? 75 במקרה הזה, כי זה חייב לראות טבעי. אני זוכרת את אביבית מהאח הגדול, היא רצתה 170, שזה המון. מטורף. נכון? מטורף. וזה גם לא ריאלי. למה? כי השיער שלה מדהים, זה נראה חלום של שיער. אבל זה too much. זה too much, כן, היא אוהבת את זה וזה בסדר, כל אחת אוהבת את הסגנון שלה. במקרה של אורית, השיער שלה הוא מאוד דליל, וחייבים להתאים את התוספות בהתאם לשיער שלה ולטקסטורה של השיער שלה, כדי שזה יראה מאוד יפה ואיכותי. נשמע מעניין, נשמע אחלה פתרון. העיקר שאת מרוצה, וגם אתה וכל הצופים בבית. אנחנו יוצאים לפרסומות, ואחרי הפרסומות היא כתבה ומשחקת בסרט הישראלי הכי פרובוקטיבי של השנים האחרונות. הגר בן אשר היא הנותנת, והיא תיתן לנו פה את כל האמת שלה. תחזרו אלינו.